מספר 2 ואת הדייג סכנין. דייג מספר 1 הגיע לפה. מה יש לך להגיד? מה אני אמור? מה יש לך להגיד? כמה זה עזר למחיה? תודה רבה על הבילוקה. סכן על הבילוקה. סכנין, חברים. סכן על הבילוקה. סכנין. שמה סרטנים חברים, אם אפשר להעביר את הריח גם את הסרדינים עצמם, את הפעילות הסרטנים שחיגים חברים בעכו ובחיפה, פעילות הסרטנים חברים. מארז של 300-350 גרם, המארז הקטן שהצחתי, המארז הקטן חמור מערך החמורים. כשאני מכין, כמובן הגורי שבא אל הפילות הדרך הזה לספירה, רוצה כשאני מכין ולתקשור.